אנחנו נמצאים בטורניר קינדר ספורט. יש לנו פה ילדים שהגיעו מכל הארץ. באנו לפה גילאים של כיתות א', ב' ועד ז', ח'. בשבילהם לבוא לפה לטורניר שכל היום משחקים כדורגל, בתור ילד אני חיכיתי לרגעים האלה. באנו ליום, קודם כל ליום שמח ויום של כדורגל ומלא ילדים. אנחנו הבאנו 22 ילדים מירושלים. ילדים בטירוף. ילדים באים לכדורגל, הם משחקים בטירוף, הם נהנים, הם... כל הבוקר הם מאוד התרגשו לכיוון להגיע לכאן. יש להם התרגשות והפרפרים בבטן מהבוקר שעלינו לאוטובוס, ואיפה נשחק ומתי הם מגיעים, ועמיד אפשר לקחת כדור בכל רגע וכל שנייה השאלות האלה על הכדורגל. הפרויקט הזה הוא חלק מפרויקטים שקינדר עושים בכל העולם לעידוד הספורט ובעיקר לעולם של ילדים, ובעצם אנחנו החלטנו לעשות את הפרויקט הזה גם בארץ ולהביא ילדים גם מירושלים גם מהמרכז ששחקו ביחד. מאוד חשוב לנו דרך ארץ, כל הדברים שמעבר לכדורגל, אם זה הלימודים, עזרה, חברים טובים אחד לשני. קודם כל זה החינוך ואחר כך הכדורגל. וקודם לתת יד לילדים, קודם כל לראות שכל הילדים משחקים, שאין ילד על הרצפה, מרימים אותו, עוזרים לו. כדורגל הוא כלי מצוים, כלי שבאמת יכול להביא לילדים את היכולת, את הרצון ואת המוטיבציות. מה יותר כיף, להיות בבית, בטלוויזיה או בכדורגל פה? יש פה שחקנים לא רעים בכלל. אני ככה כל כמה דקות בא אליי מאמן אחר ואומר לי, תציץ על ההוא, תראה את המספר הזה, כי יש פה כמה שחקנים באמת מוכשרים, שיש להם פוטנציאל מאוד מאוד גדול לתת שחקני כדורגל. וזה תלוי כבר בנו, המאמנים, לכוון אותם, להדריך אותם, לעבוד איתם מנטלית, לעבוד איתם על כל הדברים הקטנים שבאמצע, שלא יאבדו בדרך באמצע. חבר'ה מצוינים, משחקים כדורגל בכל הקבוצות. יופי של טורניר. מה שיפה אצלנו בקבוצה שלנו בפרט ברומא קלאב, שיש לנו גם יהודים, גם ערבים, גם צרפתים, גם איטלקים. אנחנו, יש לנו באמת, קיבצנו את כל המגזרים שיש בירושלים. ילדים מארץ, מחול, מדברים עברית, איטלקית, צרפתית, וזה כיף. וזה גם השפע בכלל בכדורגל, שמדברים כולם בשפה אחת, אבל המגרש אין הבדלים, כולם שווים, כולם אותו דבר, ויפה לראות את זה, יפה לראות את זה ממש על המגרש שלנו. אני חושב שדווקא מפה, דווקא מהילדים, דווקא מהדור הצעיר יותר, אנחנו יכולים להשפיע עליהם שהעתיד שלנו יהיה הרבה טוב, הרבה יותר טוב. באמצעות הכדורגל אנחנו יכולים לשנות את הדברים האלה, וזו המטרה שלנו בעצם. כי הרי מתוך 200-300 שחקנים אולי יצא שחקן כדורגל אחד, אבל כבני אדם יש לנו סיכוי ש-300 ילדים בסופו של דבר ייצאו, וזה באמת מה שחשוב. זכו להכיר חברים חדשים, קיבלו כל אחד הזמנות להתארח אחד אצל השני. כל אחד הבין שיש עולם שלם, במיוחד בישראל, שעובד עם הכדורגל למטרות שהן גם מעבר לכדורגל. וראינו את זה היום באופן באמת מרגש, הייתי אומר. וזה שווה את הכל, זה הערכים של המשחק, זה המשחק הוגן, זה הפרפי שכולם כל הזמן מדברים עליו, ופה בעצם ראינו אותו, ורק שהמשך ככה בכל טורניר. שלום!